שלום, אני רוצה לספר לכם מה עברתי וגם משפחתי. אני הגעתי לדוקטור דרימר כשהבן שלי אביו היה בצנחנים ולא יכל ללכת יום אחד, כאבי תופת. הגענו לכל הרופאים, היה מאושפז, המליצו מיד על ניתוח. בעלי הכיר את דוקטור דרימר מחברים, אמרנו בואו ננסה עוד משהו לפני ניתוח. הגענו אליו ואני הייתי סקפטית מאוד מאוד, אמרתי איך מטיפול כזה של כמה דקות מבריאים, וקרה נס, הפלא ופלא, באמת הטיפולים עזרו, אביב חזר לצבא, חזר לבסיס, כצנחן לכל דבר. אני ברבות הימים גם לצערי הרב חטפתי פריצת דיסק, 3 חודשים במיטה, מושפזת בהדסה, החלטתי שזהו, חוזרים לדוקטור דרימר. היום אני הולכת, אני עושה ספורט, פילאטיס, יש לציין שהיו לי כאבים איומים, 3 פעמים בשבוע הייתי מגיעה הן לירושלים והן לתל אביב. היום אני אדם חדש, מגיעה 1-3-4 חודשים לכיף, לרוגע, לשלווה שזה משרה עליי. וזהו, ואני מאחלת לכולם בריאות ואני מקווה שתיקחו את הדברים שלי באמת באמת ותעשו איתם משהו.